סרטון ההדרכה מבוסס על תרגיל נשימה יוגי 478. תרגיל 478 פותח כדי לעזור לאנשים להירגע, להפחית חרדה ולעזור להירדם. בשביל תרגול נכון של התרגיל הזה, אתה צריך שקצה הלשון שלך ייגע בגג הפה, ממש מאחורי השיניים הקדמיות שלך. יש שלושה חלקים לתרגיל הזה. 4 שניות לשאוף אוויר בשקט פנימה דרך האף, 7 שניות לעצור את הנשימה, 8 שניות לנשוף את האוויר החוצה דרך הפה, תוך השמעת קול וריקון של הרירות. אוקיי, בואו נתחיל.